אני לקחתי על עצמי את המשימה הזאת לעצב ברוח של הבית. אנו כאן היום במעמד שבו יש מקום לשפות שונות או למגדרים שונים. הנשים האמיצות ופורצות הדרך שנמצאות כאן היום הן בעבורי סמל לשינוי ולתקווה. הארגון הזה הוא ארגון ששם נר לרגליו. לא לדבר על דמוקרטיה, אלא לעשות דמוקרטיה. אם יש לך רצון ומוטיבציה, הדרך פתוחה. אין דבר כזה עומד בפני הרצון. באיזשהו שלב עשיתי איזשהו מהפך בחיים. הצלחתי להגיע למקום שחלמתי להגיע אליו. כל דבר שעושים בארגון זה בשלוש שפות. זה בעברית, בערבית ובאנגלית. אם יש אמון ואם יש אהבה, אז הכל מסתדר, אני חושב. מצאתי עם הזמן שנשים הן יותר חכמות, עם פחות אגו. וזה פשוט מצליח. This is one of the best ways to contribute to economic stability, prosperity and peace. This year we launched a close collaboration with Jasmine to offer women entrepreneurs in Israel the opportunity to join the We Connect International Network. Create, which I think is the entrepreneur's luxury. There are so many choices in life, and as a woman especially, you have to make choices and sometimes sacrifices. 80% מהאקדמאים בדלת אל-כרמל הם נשים, 20% הם גברים. וזה נתון מדהים. אתם המפתח לעתיד שלנו. זה אפשר. שהעסק בבעלות אישה יהיה יום אחד אחד מהעסקים הגדולים. תודה רבה, היו ברוכות. תודה.